בבקשה לך תוכל פרפונים. כן. יופי. לולו, אתה עושה ענקיים מדי. בוא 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 בוא, אני אראה לך ככה, קטנטנים, קטנטנים. עזוב, עזוב, אני אעשה כבר, אני, יאללה, עזוב. מכירות את זה שאתן נותנות למישהו לעשות משהו ואז קולטות שאתן תעשו את זה מהר יותר ממנו וטוב יותר ממנו ומיד לוקחות את התפקיד על עצמכם ומתקתקות את העסק? מכירות את זה שמישהו רוצה לקחת על עצמו משימה? אתן מסכימות, אבל מהר מאוד מבינות שזה לא היה רעיון טוב וכדאי מהר מאוד שאתן תעשו זאת במקומו. מכירות את זה שאין טעם לבקש מאחרים כי עד שתבקשי ותסבירי והדבר יתבצע, את כבר תסיימי את הכל. מכירות את זה שאתן לוקחות על עצמכן הכל? בפרשת יתרו משה עושה הכל, שופט את העם, מנהיג, מלמד, נביא, מורה דרך, מגשר, מפשר, הכל. מגיע יתרו ואומר לו, לא טוב הדבר אשר אתה עושה, נבול תיבול, גם אתה, גם העם אשר עמך, תן לאחרים תפקידים, תורים ממך, הכל יהיה בסדר, וכשלא תהיה פה הם ידעו לעשות הכל לבד. שחררי, trust the process. אז מה אם לא מושלם? העיקר את שמחה, הם שמחים, בינגו! תפני מקום לאחרים ותפני כוחות לעצמך. וישמע משה לכל חותנו ויעש כל אשר אמר. משה מפנים במהירות. ואת?